אספת הורים ב7, כל ההורים מגיעים. אין, אבא שלי לא יכול להגיע. הוא אם חד-הורית. רועי, אני רואה שאתה מעתיק. מה אני אעשה? הסתבכתי בשאלה של השם, ולוגסי לא יודע לעזור לי. איתי רוצה ללכת לשים פלסטר? מה פלסטר? מה, גנובה? אומר לך סברתי את האף. טוב שלא אמרת, קח תה מהמזכירות. חבר'ה, אני חייב חילוף. ראי, מה עשו? אין לו. למה אתם מפטפטים? את מקנה? שאף אחד לא מדבר איתך? את רוצה אני אבוא נגדיל לך איזה 5 דקות, נפטפט? די, עזבי. איתי, תעבור מקום. זה שצריך מתקיים מהבית, אל תעשימי אותי. רבה עם בעלה, מצליחה את זה עלינו. על הרס בינמו אני לא עובר מקום. אז אני מתקשרת לאבא שלך. זז. איתי ורועי, למה איחרתם לשיעור? רועי, גם בהפסקה. שרפת אותנו. אתה נסתל בדמו מסתן נפלת. פאודה!